לא רוצה לשמוע. וואי, היה קיץ חם חם חם, ומה קרה לג'וק? תראה, הנמלה הייתה הולכת לאט לאט, לוקחת אוכל ומכניסה לבור, מחביאה לחורף מתי גשם, היא לא יכולה לצאת, אז יש לה אוכל בתוך האדמה. הג'וק כל הקיץ מטייל ומנגן, מנגן. הגיע חורף, כמו עכשיו, זהו. קשה לי להסתכל. מה? גשם. הג'וק אין לו אוכל באדמה. ואני לי קצת. אמרה לו, אתה מנגן בקיץ ולא אכפת לך. אני אוספת, מזיעה, מתעייפת,